כבוד לאלה שאיתנו כבר שנים. מאז 1995 פאונדיישן מוקד עלייה לרגל נושא את הדגל לכל תרבות ההיפו מלביש אותך טיקטוק אוריג'ינל זה מדמן רוד בוי סאונד רמי גרמי יהודה בדיזנגוף מיכאל בבן יהודה וצ'ולו בתחנה כל השנה ישראלים עצבניים מיקרופון למקסימום יאגה ספשאל עושה את הדגל לכל תרבות ההיפ-הופ מלביש אותך ברוכים הבאים לערב של מדמן מסדר ימוד לתומן